התקלחתי עכשיו והבחנתי בסימנים כחולים מוזרים שהופיעו לי על היד. לא כואב. מה זה הסימנים האלה? חטפו אותי חייזרים והזריקו לי חומר חייזרי והאור מגיב בכחוליות? למישהו היה פעם סימנים כאלה שהופיעו בלי שום הסבר? זה לא כואב. זה... מה זה? מאיפה זה בא? קימי, אולי את יודעת, קימי, היה לך פעם סימנים כאלה? לא, קימי לא. לקימי יש סימנים שחורים. תראה עוד פעם את הסימנים? כל פעם שיש לי סימנים על הגוף, אני חושב שחטפו אותי חייזרים, או שזה הממשלה, משהו סודי. עשו עליי ניסויים, הזריקו לי איזה חומר. אני חשדן.